מגבי הסלע היקר והאהוב יצא במבצע ענק של זיכוי הרבים בכל הנושא של קדושה, ובעזרת השם יתברך אנחנו נפיץ כמה שיותר בתקופה הזו את הנושא החשוב והעצום של קדושת האדם, כמה זה חשוב ויקר לכבודו של הקדוש ברוך הוא. איך שאדם יוצא מכותלי ביתו, מכותלי בית המדרש, מכותלי בית הכנסת, מיד יש את מלחמת היצר הרע, בחוץ יש כל מיני ניסיונות, כל מיני פיתויים, והרבה פעמים אנשים חושבים שבא לי ניסיונות וקשיים. צריכים לדעת שגם גדולי וטובי רבותינו, אבותינו, כולם היו מלאים בניסיונות, מלאים. אברהם אבינו, מה נאמר עליו? שהוא עמד בניסיונות. כמו שאברהם עמד בעשרה ניסיונות, כך כל יהודי בחיים שלו, יהיה לו עשרה ניסיונות כאלה ואחרים, כל מיני פיתויים. והכוח שלנו לעמוד על ידי אברהם אבינו. הוא עמד בניסיונות, הוא עמד בפיתויים, הוא נתן לנו את הכוח בנשמה שלנו שאנחנו נוכל לעמוד בכל אותם פיתויים, בכל אותם ניסיונות. אין לאדם שמחה יותר גדולה בעולם מזה שהוא שומר את העיניים, את הפה, את הלב, את המוח. אין שמחה יותר גדולה מזאת. אי אפשר להסביר את החוויה הזאת שבן אדם עומד בניסיונות ובורח מהם ושומע על הקדוש ברוך הוא. אומר רבי בנימין זאב חשין הצדיק, האדם שבדור הזה עומד בניסיונות, שהוא יעלה לשמיים אחרי 120, תנאים והמוראים יקומו לכבודו. שהוא עומד בניסיונות הכל כך קשים, פיתויים הכל כך עצומים, בדור האחרון, איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא, שבדור הזה, דור האייפונים והגלקסי, הדור הזה יש יהודים שנלחמים, השם יזכה אותנו, לעלות מעלה מעלה בתורה ובירת שמיים, ולנצח את היצר הרע. הומה נפשי, נפשי עיניך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך,